שמעון הרב יסר בגרמינים שנקודד בישוב יסר רפי ביסר בחנו שעשה פי עובד. לשוקר והנציב עשים את זה ולשון את זה במסוכו וצריך כלל לסלור ודין הנריקרי ואין גילו המיטיס והשלם בפקש ומיד ממוש ובשלט המהות צריך כמה סימונים על זה ולא שחזר ובכלי כמה שונים לפני זה אך כל וכל הקיסים ואין הדור הכל אלה בישובו ונשיא דברים את מסוי גרנדי דוסי שינוג איתם דיבוני ומשתי שנהוכים כולכם ונראה דוסי שנכי צבא במשך זמן המשתי כזה ועובדה עם פליקף ומיד דיגולו האמיתיס והשלמו ומגלח פנדם רגע ועובדה עם גלח בבינורינו, בסכנינו, בבנינו, בבניסינו עם ארץ הקירי שמדורת מגופי ירושלים עיר הבירה ודורת מגופי בהר הקירי שבביס המידוש ביזן קירי שהקדושים שמננו הושטס ודורת דלם שסיר שמננו הושטס כל העילום כולי הגובה נספשת ונפון לקירי שהקדושים ופונם שסיר שבי ואותקש ומיד נספשת ונדגדוש הפנדורתם בכל העילום כולי והוי אהבה למלך הכל הורס ונאהבה אם בך לעילום ועד ונוכל מוקסי ובחסימותי ולשון נוטי ומסוכו. ערב ראש השונה, טוב שנון בייס, היה אירוע מיוחד שאנחנו לא היינו רגילים לזה. בדרך כלל, אחרי התורס נדור עם ערב ראש השונה, הרבה היה אומר ברוכה קצרה. כאן הרבה אמר ברוכה, ואחר כך, כשהרבה ירד מהבימה, איפה שהוא אמר את התורס לדורים, הוא עבר לארון קודש, הוא נעצר ליד ארון הקודש, והתחיל להגיד שיחה שלמה בעומדו ליד ארון הקודש. כמובן שהיה מיד בלגן גדול, אבל מיד הביאו רמקול, מיקרופון, והרבה אמר את השיחה, שזה היה דבר שאף פעם לא זכור לנו, דבר כזה. ואין והוא העיקר עבודה עם תקף ומיד לתל החדוש ומאית לתצה ומאלו נלכת ועדו שכת הרבון עם התקף ומיד לזיין דגול האמיתיס והשלמו ומתקף ומיד לקסיבה וחסים מטבת בגולו לכל אחד ואחד וצריך כלל ישראל ולשון נוטב ומסיך אמן שנה, דרך כלל הרבה היה מברך אחרי שקוראים את הפן כלולי הרבה נתן ברכה בערב ראש השונה לכל החסידים, לכל כלל ישרו כשהרבה התחיל הברכה בערב ראש השונה גם כן באיפה מיוחד התחיל עם העניין שידוע שראש השונה הוא ים הדין ים הדין אבל לידך כתוב בתורה ושופטו העדה והצילו העדה שכל התכלית של דין וגבורה זה עניין של הצולה, של רחמים, של חסד. זה פסק דין פונדנבשטין, ולחס כמה וכמה, עם פתק ותן לפרבון, מפתק וסרד מנגוף ימי הדין, שחבר הדין וסרד והצילו לידו, וגם זה דין, ונזכדי זוזי נוחמר הצילו, ובפרד העניין פונדנבשטין, פונדנבשטין, דיגול האמיתיס והשלמה פון דמאמי דמאצר פון גולוס. אני זוכר את זה ממש כמו היום, כי קודם כל שמעתי את הברכה, וגם זכיתי לרשום את זה, והרבי הגיע את זה. ואני זוכר שהזכרתי לכמה מהחברים שלי, מה זה הרבי מדגיש, העניין של דין? זה לא בדרך כלל עשינו של הרבי, ראש השונות, כלל היה יום שמחה, שזכים בדין, לכן לובשים לבנים, לבנים וכו' וכו'. אבל אחרי חבזי נודר, כנראה שהרבא כבר רימז על זה, שזה יהיה דין על אמנה שיהיה שופטו עד ויצילו עד. עד והוא העיקר עמוד תקף ומיד מרי בזבוי ואימר זה,
אותה תיקום עם משיח, הפעדין ועבר טונגרוף מצמח, אותה תיקום עם משיח, ומעדין ועבר טונגרוף מצדק, ונות ועבר טונגרוף מייסף יצחק, ולא סדר ונדרנומף ונסידרין. ערב עם כיפר, הברוכה שרבא אמר, זה היה שונה מכל אחרי מנחה, ברוכה שרבא אמר אחרי מנחה היה שונה מכל השנים. הרבא דיבר על זה שמשיח מגיע, ובמילא סוד המפסקס שעושים אחרי מנחה יהפוך להיות להתוודות חסידית עם רביסינו נשיאנו, כי משמשיח יבוא, אבל במילא לא יצומו. שאַסאָב צווערן דע אַלאָך אַז משיח צדקיינו קונ ביצי ביצירי אַז דאָ דעם דלפשנאַס טאָפשן נון בייז איז אַז דאָ דעם צווערן דע אַלאָך אין טייל אַל דער פיסגיבן מן באַד ביס מיד שרישן די געווארן אַלאָך אַ דעם יאנם ימא קיפורים און פון יאנם ימא קיפורים וועט דע איצטער ימא קיפורים ובאוד אז החקלי בכל ים שיובה. הלחס כמה וכמה נזם עם איס רוצן וקשי. בתשרי, איזה זיכר הדמות הדר הריסקו כונדה צפיה, דהריסקו ורטנו ניסקו כונדנקניש, נרביאס משיח צדקנו ביאסר סייס וביאסר רייס. במילה משיח צדקנו, קום גלייך נוח אין דם המשך פון תשרי, פון תשי בתשרי זה, ונחידה מאז די סודס פון תשי בתשרי. ודריקר סודה ודי פרבון מת האיכל ושייסה בתשי בתשרי, ודריקר פרבון מת הסודה המפסקס הקריבו צועסירי בתשרי. הרב אמר, אם בבית ראשון אכלו, על אחת כמה וכמה שבבית השלישי אוכלו, כמובן ביתר על פי שולחן ערוך. הרב חזר על זה כמה פעמים ודיבר את השיחה מאוד מאוד מהר. גם השיחה הזו הרב היה עם עיניים עצומות לגמרי, והוא דיבר עם הראש כל כולו היה בתוך הסטנדר. כל השיחה הייתה לעניין של גילוי של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, עד שבועיו לבוסר, איך עוד? כמו מצית הריים וסודה המפסקת, ממשיכים את סודה המפסקת, זה היה שיחה ממש, אי אפשר לתאר את הסגנון של השיחה הייתה, הרבי דיבר בעיקר איך שממשיכים את הערב יום כיפר לביס המקדוש, לגאולה האמיתית והשלמה. והרבי סיים את השיחה, את הערב יום כיפר, בכלל זה זמן רציני, הוא התחיל את הנינג הקופס של רבי לוי יצחק, שזה היה דבר שלא ראינו דבר כזה. גלח פונדם רגע, גייט מגלח הריבי, צדם רגע פונעריקו דחי גורדן, ומעניגן אחי סמר, ודנור דסוגו אחי גדיבו, ברית והוא היקר, תקף ומיד ממור. איי, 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 והרבא יצא בשמחה גדולה, כמובן שכל הקהל במקום לרוץ כדי לאכול סוד המפסקס, אז מיד רקדו. ביום הראשון של סוכס הרבא הגיע לברך על עולה והעסרק שלו, ולפני שהוא מסר את זה במייר הרליג, הרב אמר איפה מברכים. אז הוא מיד קרא לאבא שלי שיכנס לרבא, לסוכה, ואבא שלי נכנס, אז הרב אמר לו, תראה לי איפה עומדים, ורבא לקח את הלולב במייר הרליג את העסרק, אני חושב שאחר כך מייר הרליג לקח את הכל, ורבא נעמד כל הזמן על הרגליים. הרב נעמד והביט על כל אחד ואחד באופן אישי ואופן מאוד חזק. זאת אומרת, התחושה הייתה שלא רק הרב רוצה לראות איך שהבן אדם מברך, הרב רצה פשוט להסתכל על כל אחד באופן פרטי, כן, יחידס כזו, אני לא יודע איך להסביר את זה. כמובן ההתרגשות היה מאוד גדולה,
כולם רעדו ופחדו? הרב הלך עד לסוכה שם ונעמד, ואז הרב הסתכל איך שכל אחד מקבל את העולם והאתרוג. והרב נתן, והרב הסתכל על כל אחד ואחד, היו כאלו שהרב סימן להם להחזיק ככה, להחזיק ככה, אלו שהתרגשו. זה היה דבר מופלא שהרב הסתכל על כל אחד בשעת ברכת ד' מינים ביום הראשון. זה התחיל בשעה קרוב ל-9 כמדומני, בערך ב-9, וזה היה עד 2:50. 6 שעות הרבי עמד, כמה אנשים ביקשו מהרבי שישב, 6 שעות הרבי עמד באותו תנועה, להסתכל על כל אחד, לראות איך הוא מברך על הלול ועשרג. זה היה משהו מופלא, ואני זוכר למטה למדו, ישבו ולמדו חסידות, למדו כמה שעות, כולם הגיעו הרי מוקדם. ובשעה 3 הרבי נכנס לחדרו, אני עמדתי עם רב מנדל פוטפס בסוכה של הרבי הפנימית, בנוסף לסוכה שהיה על הדשא, היה סוכה פנימית של הרב, זה היה משרד של אבא שלי, עולה ושולם. אז אבא שלי יצא מהחדר ואמר שהרב הולך עכשיו להיכנס לסוכה, אז כדאי לכם לצאת, יצאנו. ורב בשעה 3 אחרי צהריים הלך לשתות כוס תה, זה היה לפני קידוש. סיימו את התפילה, היה חזן שהתפלל קצת מהר, כדי שיספיקו לפני השקיע. צריכים להתפלל שחריס ולעלם, לקריאת סתירה ומוסף. אחרי מוסף הרב מסתובב ללב גרונר, ככה הסתכל עליו, הוא ניגש לרבא, והרבא שאל מה עם מנחה. הוא אמר לרבא שכבר הזמן הגיע למנחה, ככה הוא ענה. הרבא המשיך מנחה, הרבא התפעל אז מנחה עם תלית. בדרך כלל הרי ידוע שבמנחה מורידים את התלית מהראש, חוץ מיום כיפר. אבל אז הרבא המשיך עם התלית ככה, וסיימו את התפילה ממש ככה די קרוב לשקיע, לא ממש קרוב, ושספיקו, היו צריכים לרוץ לעשות סודה סיומתם. אחד הרגעים המיוחדים זה השיחות המיוחדות של כל לילה של שמחה בבית השואבה. הרבי מסביר את המיוחד של אותו לילה, כמה שצריכים להיות בשמחה ולרקוד ברחובות. מה שהיה זה הכינו בלילה הראשון, הכינו את הכיסא של הרבי במקום של הפרברנגל, כדי שהרבי לא יצטרך לעמוד כל השיחה של שמחה בבית השואבה. וגם הרבי באמצע האולם, גם כולם יוכלו לשמוע, הרבי לא יצטרך להתאמץ, להרים את הכל. הרבי הגיע, והרבי לא היה מעוניין לשבת. הרבי רצה לעמוד, לכבוד המעמד, לכבוד האורחים. אז הרבי עמד כל השיחה, אפילו בלי סטנדר, לא היה סטנדר שהרבי ישען עליו, אז הרבי עמד כל השיחה. זה היה מעמד מאוד מיוחד. למחרת כבר הביאו את הסטנדר לאותו מקום, לאמצע הזל, למקום של הפרברנגל. זה קדום רק פעם אחת של היום. רב רואי מדבר בכל לילות של סוכס, שונים האחרונות, וגם לא סמכסטיינו ישראלס, אבל שמיני הצרס, לא רואים שום עניין במיוחד. בתוך שין, מבייס רב אחר התפיל ודיבר שיחה, ובסיום השיחה הרבי נתן ברכה ואומר שיש נסיר ויש נס ברכה, וכשהגיע לו עוד לא יספי, הרבי אמר שנספה תרא שבעל פה, ובאיס צדיק הרבי אמר שנס הצדיק. זה יהיה דבר חידוש, או שהרבי הזכיר שנס הצדיק,
צריך לקרוא משעס מייסר, הוא דבר הזה שבריא צדיק ורבי הזכיר משנס הצדיק, אבל ברגעי הלפי לא יסומו לב, אבל באמיתי זה דבר גלתי רוגל, ברגעי הלפי הרבי כל פעם כשאמר על איזה זרלו בעזר בשנה, עומר שנס פדוס, שנס פידיין, שנס פה, תן שבו פה זה דבר, היה דבר בלתי רגיל לגמרי. ואחר כך ראו שזה שייך במיוחד לזמן שהוא ירווח את זה בחופזי נודם. כמובן, גם כן, העיקר ההדגשה בכל וכל השנים ההם, בפרט תופשין, מתחיל כבר בממחס, תופשין ממחס, ממטס, נון, נון א', אבל בעיקר נון בייס, כל זה התוודות, המרכז, היסוד, היה משיח. כל התשרי הזה היה תשרי מיוחד מאוד, שכל הדיבורים שהרבי דיבר אז בנוגע לגאולה, קיבוץ גוליס וגאולה, וכל התקופה הזאת שהמשיכה מתוף שינון לאלף ובייס, היו דברים מיוחדים מאוד. הרבי הרבה לדבר על הגאולה ועל משיח עד אין סוף, באיפה שלא נשווקה בשלם הקדמס לגמרי. פירשו שהמאמרים והשיחס והתרס של הרבי, בעצם מביאים את הגאולה. זהו הסייב וזהו השחקו של כל דבר שהרבי מביא את הגאולה. ובזמן האחרון זה הגיע לשי שהרבי לא הפסיק, כמעט כל מילה הוא משיח, והרבי דיבר על זה פעמים מספר, הנה משיח בו, יש לי יין המשומר, כיש יין המשומר, לביוסר ושיר הבר. מכיוון שהשנה זה ויהי בשלושים שונו, וזה אותם סימנים, אז ללמוד את התשרה הזה, תשרה מבייס, ללמוד את השיחות, וכולל בעיקר גם את השיחות הבלתי מוגעות, כי אפשר לשמוע את הסגנון המיוחד של הרבי בשיחות הללו, זה נותן חיות מיוחדת. לוקחים את השנה הבאי בשלוי שמשון, את העוברים כל יום על השיחה של הרבי אמר, חיים עם הרבי עם אותו שנה, חלק אפשר הרי לשמוע ואפשר לראות גם וידאו חלק מהדברים. שהרבי רואה אותנו בתוך סידני, מפרט תלמידים, שאנחנו חיים עם העניינים שהרבי מדבר עליהם, וחיים איתם היום ועכשיו, ותלמידים, דמרי מסקינדר, אז זה בוודאי ממהר ומזרז את הגאולה, שנזכה לראות את הנפלואז בו, בתויכו השנה, כי פשוטוי, פלואז בכויל מכויל כויל, לראות את התורה החדושה, מי תתצא יחד עם הרבי, בסמיקדוש השלישי, בקורב ממש.